מה קורה חברים? תראו, יש לנו כאן את הדברים הכי שווים בארץ בחנות במשה דיין 32. יש לנו כאן את זה, יש לנו כאן אוכל, כל מה שאתם צריכים. הנה בואו נראה, יש כאן גם צעצועים כאלה, עוד מעט אני גם נראים בתוך. יש כאן כל מה שצריך. ועכשיו נעבור לחנות. יש לנו כאן את הכדורים, יש לנו כאן הכל. הנה, אני אראה לכם הכל אני אראה. רואים, יש לנו כאן הכל ברמה גבוהה, שווה לבוא. ותראו עוד כמה דברים יש כאן ברמה גבוהה. ואז אני אראה לכם גם את הצד השני. הופה, יש לנו כאן משחקים, הכל. חנות חיות הכי טובה בארץ. יש לנו כאן דגים, כאילו לעשות. יש לנו כאן ארנבים לאנשים, הכל. הנה. ועכשיו אני אראה לכם את הצד השני. יש כאן רצועות, דברים כאלה. הכלבים, רצועות, כלובים, הכל. יש לנו כאן סבונים כאלה, הכלבים. יש לנו כאן הכל והכל. טוב חבר'ה, אז אני ממש ממליץ לכם לבוא, ואם תבואו נתראה. זה גם החנות הכי פחות יקרה שיש. ועכשיו מביאים גם עוד דברים. הנה אני אצלם לכם את זה. עוד דברים, יש לנו כאן גם כאלה. ותבואו, אני ממש שווה כאן, ויאללה ביי.